אנחנו מביאים סרטון חדש. היום אני הולך לשחק בסטיק פייט. כן, כן. סטיק פייט, פייט ללא חוקים. למה אני תמיד אומר פייט? אז בואו נקרא את השמות שלהם. בואו נראה איך קוראים לכחול. כחול קוראים צ'רלב. צ'רל מה? צ'רלס. צ'רלס, אוקיי. שם חמוד לרובוט שלי קוראים צ'רל. לא באמת. אירו קוראים וויליאם, איך קוראים לכלבלב שלי, איזה חמוד. ובנג'מין, אם לא זה, לא? זה ממש טוב המשחק הזה, לא יודע למה אני לא נצלחתי עד עכשיו, אבל בנג'מין. עכשיו, אני לא יודעת, תמיד שאני מנצח, כולם רוצים להרוג אותי. בואו נחפש כולם את למה אני תמיד משתעל? תמיד אני משתעל, לא יודע למה. יש! שרד אותי! תחלו! אבל במשחק הזה אני באמת חייב... בואו נחפש כולם את המוות, כן! אוי, עשיתי לו וואן שוט. מה אתם עושים? אוי, עשיתי להם וואן שוט. בואו נחפש כולם את המוות שלכם, כן! ילדים, דברים, עניינים, משוגעים. תקפוץ יחד אחד מטומטיים. יש כמה שבשום משתגעים עד שאני אבוא ואז הם מתאבדים. באמת, יש כמה. הכחול נופל עוד שתיים כזה. בוא. אתם משתגע! בואו נמות! איך? איזה כיף, 1-1-1-6. אוי אוי אוי. אוי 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 אוי. אז חודש כאן 6-1 אדום. אללה פעם! וואי, באמת. אני כל הזמן משתעל, אני לא יודע למה. אני פשוט קופה, נראה לי בגלל זה. וויליאם כרגע לקח לי את הרווה. כלב רע וויליאם. אני חושבת שאני חושב על זה, נראה לי שזה. זה היה רעיון חמוד כזה, לתת לכלב שם של בן אדם. או לפחות בן אדם שכולו מקל. פשוט כל הזמן שתהל, לא יודע למה. דורה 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 החוקרת. אני אישית יותר מחבב דיאגו. באמת, כולם קוראים לי בכיתה דיאגו, באמת. רגע, יש לי שאלה בשבילכם, דורה או דיאגו? דורה או דיאגו? דורה או אני? בקיצור, דורה או דיאגו? אני לא יודע באמת. אולי זה בגלל שאני ממש טוב בבעלי חיים, אז כולם פשוט קוראים לי דיאגו. היי, צ'ארלס הוא ממש רבע, שליש ממני. רואים, עכשיו אתם אפילו לומדים חשבון, איזה כיף. איזה כיף ללמוד חשבון, רואים, עכשיו אתם לומדים חשבון וגם נהנים. מי היה מאמין שהשילוב הזה יהיה קיים? כזה דפוק, איך שאני אמרתי. מה? כולם כרגע מתו עם חיים, אף אחד לא איבד חיים, פשוט כל השאר נפלו. אפשר שנף על העולם או? מת. אוקיי, אין מתו עוד לא, אין מתו עוד לא. גם אני אחיה. השאלה כאן היא לא לאבד חיים, לעשות I believe I can fly עד למעלה, ואז דורה דורה דורה. אבל באמת, תגידו לי מה אתם מעדיפים, דור או דיאגו? יאי, יאי. טווירט, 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 טווירט. למה אמרתי טווירט? אני אגיד לכם את האמת, אני אישית לא ממש רואה ביוטי פאי. כאילו באמת. כל מה שאני יודע על ביוטי פאי זה טווירט.
באמת, זה כל מה שאני יודע על ביוטי פאי, טווירט. טווירט אפשר ללמוד רק מביוטי פאי. עכשיו אתם תאהב שביוטי פאי זה בעצם ביוטי, שזה שם של משמש נראה לי. אין לי שום מושג מה זה פיופי, ביוטי. זה שלו של פאי. אולי בהלווין הוא כל הזמן פשוט זורק פאי כזה, מה השורש של פאי כזה עונים לו? לא יודע. ואז הוא כזה אומר פנים, ואז כזה פנים, מה קשור פנים? על הפנים. סליחה, אני פשוט כל הזמן שתה. אוקיי, כאן אין נשקים. בוא ניתן לכולם נאבד דאמג'. דורה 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 החוקר בקשה דורה דורה דגו יאי צ'יטים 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 אוקיי, בואו נלך לפלופ, לא בטוח. וידאו נצחי, זה כיף, אי שם שם אפס, חמש, אפס. הקש על החמש בטוח ישיר. הקש על החמש מוות ישיר. הקש על שש מוות ישיר. של השש מוות ישיר כי שש זה מספר הסייטה אוי כזה בבקר שיטים אני תקוע I'm back מו נתאבד? אני מתאבד I'm back היה כזה מטומטם אני אפילו תשמעו, פעם אחת אני פשוט לא ראיתי את עצמי במפה ואז אני פשוט מספים את הג'אם ואז אני כזה רואה את עצמי, אני פשוט צורך חיים בק גוד ביי טווירט, טווירט, די שלי הקשר לחמש כן להגיד על הקשר לחמש בתוך השיר רואים הם משתגעים אז כזה אוי תדעו כמו אגרוף זה לא מוריד הרבה אבל זה מעיף כאילו כמו נחבק ורובה זה לא מעיף אבל זה מוריד דאמג' אתם נהבין אתם ומוהם אותו אוקיי, גשם, יש לי מי לתפקיד. זה שלוש, שלוש, שלוש. אתה מזויף. אתה מזויף. אתה מזויף. אתה מזויף. כמה חיים היו לו, תגידו לי? אם היו לו קצת חיים. תכתבו בתגובות כמה חיים היו לו. כאילו אם אתם רואים בצד יש את החיים כאילו בצד ימין הם נמלא בצד ימין נמלא בצד ימין נמלא יש את החיים ו... תראו לי כמה חיים היה לו אז כאילו את זה שפעם עשיתי זה מקום שמי על מבחרת זה לא נכבר עליי באותו יום אבל סבבה הם התאבדו צריך לחכות לעוד נשק לבוא שזה נרצח אותו ייי זה נופל או עכשיו נופל נשק עכשיו התאבדות אוי לא
תכננתי שאני באמת אתאבד. תכננתי שאני אהיה קרוב לזה, אלא שבאמת אתאבד. אני מסכים לך על זה, כולל עכשיו, או להיום, אני לא בטוח.